חיים שלי נראה לי שנפסיק לדבר, נראה לי זה עושה לי רע יותר ממה שזה עושה לי טוב. חיים שלי די לקרוא לי ככה, אני לא מימור ואת לא באה, אם אני נמצא לא בטוב. כבר התרגלתי להמתין בין הודעה להודעה, לא יודע אם אני מכור אלייך או להרגשה שאת ושלת אותי ככה כבר תקופה להשתנה. את עושה לי צרות, מופיעה בלילות, איך בחיבוק את מעלה בי אלפי שאלות. האם את אוהבת אותי כמו שאני לפחות? מה מזה סתם איתי, אל תעשי לי דמעות. חיים שלי קיפלתי את הכל כדי לא לראות אותך, מצד שני